שמס חשוס, נגמר לחסוס. אין קרייסיס נזמין שופרסל, גם ליפסטיק ופודרות קוסמטיק, וגם ויטמין מיקרוגלס. יש רטח עם קוס, קוסת אור לבו, זה קרייסיס נזמין שופרסל. אולי פוצץ וגידול לסגן הספירה, אפילו מסגן משוחלל. קייסוס קרפון, שיפון צפית של תוסמת, ספטון מגון, שופון ולהם את תולטימי. הכל, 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 אני מחלמת. שופר להיות מכל העולמות במקום אחד. שופרסל אונליין זוכה בפרס מוצר השנה בקטגוריית אתרי הקניות. שופרסל אונליין, אתר הקניות של ישראל.